תשחק עם סקאי, ולקפוץ. קפוץ לסקאי, קדימה. תקרא איתו. ויופה. ישחק. הופה. הופה. רואה, הוא לא משחק איתו, הוא משחק איתו. הופה. הוא לא מסוגל למשוך אותו. זה באוויר. אריה זה הדבר הזה. קדימה, הנה נשחק. הנה נקפוץ. תקפוץ על כאן. תקפוץ. ויופה. הופה. זה נשען. מי משחק איתך? תיתן לי לשחק עם סקאי? לאט לאט. לאט לאט סקאי. הופה.